בואנה נרקה, זה פרויקט פנימי, אז אולי כדאי שנעשה את זה לקלטת של הוויס אוברים או משהו. יש פה גם פספוסים. שן שלנו בלב שדות ירוקים הלכתי לבד הרבה אחרי שנעלמת מכאן התיישבתי לנוח בצל אותו אילן והנחל חש לי סודו היה שווה לעזוב הכל רק בשביל מילה אחת ממנו איפה אתה עכשיו? לא יודע זה רק הלב מתגעגע ואני עדיין כאן באותו עולם קטן ממשיך לחלום את אותו חלום ישן מדמיין אותך חוזר לבוש לבן מגלה לי שהכל חזר צבעים ומנגינות יותר לעולם לא יהיו מלחמות והכל מובן עכשיו למה הסתלקת זה רק כדי לחזור הילדה שלי מכורה לריח של המוצצים. יש לה מוצץ אחד בפה ומוצץ שני, היא מחזיקה ככה. ככה, היא כבר פיתחה שיטות, היא מניחה אותו מוצץ על מוצץ, היא מניחה והוא קבוע, היא לא נוגעת בו ביד. משהו מטורף, ויש לה זה. והיא אומרת לי, אבא תביא כאילו מוצץ, תביא עוד אחד, אני נותן לה. אבא, זה לא טוב המוצץ הזה, תביא אחד, כאילו. את מוכנה להסביר למה את שמה את היד השנייה פה? למה את שמה את היד הזאת? את לא צריכה אותה. סבתא? איזה גאלה, מה זה? תרדת שלוש ארבע? שביל הישן שלנו לא ראה אותנו צועדים כבר שנים זה לא סוד שהתרחקנו מאוד הרבה לפני שעלית מעל העננים ומוצא את עצמי חושב מה הייתי עושה אם הייתי יודע כמה מעט זמן נשאר איפה אתה עכשיו? לא יודע זה רק הלב מתגעגע ואני עדיין כאן באותו עולם קטן ממשיך לחלום את אותו חלום ישן מדמיין אותך חוזר לבוש לבן